אז אנחנו לאורך כל הדרך מועסקים בשאלה של הנוכחות של המטפל. ושאלת הנוכחות של המטפל, קל להתחיל איתה דווקא סביב מקום מאוד מוגדר, תחילת הפגישה. תחילת הפגישה כבר אפשר להרגיש איזה נוכחות יש למטפל. וזה לא אני המצאתי, אלא כבר פרויד אמר שטיפול זה קצת כמו משחק שח. אפשר להגדיר את הסיום, אפשר להגדיר את הפתיחה, כאילו איזה סוגי פתיחה יש בשח. קשה מאוד להגדיר את המשחק עצמו. אבל חשבתי באמת שכן טוב שנדבר על איך מתחילים פגישה, קודם כל מהמקום הזה באמת של נוכחות. אני חושב שהשאלה הזאת גם מעניינת סביב באמת הדיאלוג שיש לנו פה בקליניקה בין גישות שהן יותר פתוחות לבין גישות שהן יותר ממוקדות. וזה יהיה מעניין לראות איך מטפל יכול לייצג את הגישה רק כבר בעצם אקט הפתיחה, איך הטיפול נפתח. תחשבו על מטופל שמתחיל את הפגישה באמת בשתיקה, מול מטפל שמתחיל את הפגישה של היום אנחנו הולכים לעבוד על זה וזה, או אני רוצה לבדוק האם עשית תשובה הבית, או בוודאי שתי פתיחות שהן כבר מגדירות את נוכחות המטפל. ולכן ככה ביקשתי גם מנעמי וגם מדן להציג חלק מהמחשבות שלהם בעניין הזה. יש לי איזו אסוציאציה שאני רוצה לשתף אתכם בה, ואני אעשה את זה בקצרה, כי ביקשתי גם מיערה לעזור לנו לשמור על הזמנים. אז האסוציאציה שלי היא דווקא מקולות, זה גוף שמעודד קצת הכרה של היהדות, ושבר ותיקון, שגם נעמי עשתה, או הדריכה אפילו בשבר ותיקון, כן? שאחד התרגילים של שבר ותיקון זה שוב יהדות לאנשי מקצועות הטיפול למיניהם, ואחד התרגילים החזקים שהיו לי שם זה היה ללכת לבד על שפת הים, אפרופו כל מיני רטריטים, ולדבר עם אלוהים, להגיד לאלוהים כל מיני דברים. עכשיו, אני לא בטוח שהאסוציאציה שלי תהיה מובנת לכם. אז הלכתי וחשבתי וחשבתי, ופתאום התאדמי, או פתאום היכה בי שאני כועס עליו שהוא לא מדבר איתי, שאני כל הזמן צריך לדבר. למה אני כל הזמן צריך לדבר? למה אתה לא יכול ליזום? ממש היה לי איזו מין אמירה כזאת חזקה, הרגשתי אותה מאוד חזק. והאסוציאציה שלי זה גם למטופלים ש... אני חושב שזאת חוויה שאיננה זרה להם, הרצון שאנחנו נהיה באיזו עמדה קצת אחרת. אז זו האסוציאציה שלי לגבי שאלת הנוכחות והפתיחה של הטיפול. אני רוצה להזמין את נעמי שתציג מחשבות שלך בעניין הזה, תבואי. אני רואה קצת לאיזשהו פונטרה, או שמתייחס למחשבות המובנות שלך. דיון בסדר היום. לא הבנתי. דיברנו על צורה מאוד מסוימת שאתה מספר לנו עליה, שדיון משותף בקביעת סדר היום של הפגישה. כן. אז כתבתי בהתייחסות לזה. אוקיי. אז תסבירי לכולם, כי לא כולם יודעים מה זה. אז יש רעיון של ארנון, של איזשהו סוג של בנייה משותפת, של סיעור מוחות משותף, מטפל מטופל על מה הנושאים על הפרק, ואז מתוכם להחליט על מה מדברים. מה שנקרא התפריט האסוציאטיב. כן, אני מסבירה את זה היטב, אני רוצה להוסיף לדקה. בסדר. בגדול, התקווה שלי הייתה שאחרי שנציג כאן כמה עמדות, אז אני אציג את העמדה הזאת שאני רואה בה משהו שמשלב את הפתיחה הדינמית עם הפתיחה הקוגניטיבית. הפתיחה הדינמית מחכה למטופל שיבוא באמת עם עולם האסוציאציות שלו, עם עולם כל דבר שעולה הוא יבורך. הפתיחה הקוגניטיבית לעיתים קרובות, ודן תכף יגיד על זה משהו, היא לעיתים קרובות בכל בהתאם לאיזשהו תוכנית התקדמות שיש, פרוטוקול כזה, פרוטוקול אחר.
והמחשבה שלי הייתה ליצור איזשהו משהו שמשלב את שני הדברים, זה נקרא המניו אסוציאטיבי, בנייה של תפריט של מה אנחנו הולכים לעשות בפגישה. הראינו שהמטופל קודם כל מעלה, כמו בטיפול דינמי, אסוציאציות או מחשבות, לכן זה אסוציאטיבי, שרציתי לדבר על, רציתי לדבר על מה קרה לי אתמול, חשבתי כל הלילה על מה שקרה בפגישה הקודמת, הבת שלי מאוד הרגיזה אותי וכואב לי נורא הראש. זה מניו אסוציאטיבי, הוא עושה כמה דברים. המטפל יכול או לעלות גם הוא דברים, כי יש לו גם איזושהי אג'נדה, או להגיד, אתה יודע מה, הנושא של כאבי הראש כבר חוזר כאן כמה פעמים, אולי אני רוצה להקשיב בזה נניח. אבל המטפל יכול להציע איזושהי בחירה מתוך המניו הזה. זה מאוד בראשי, בתקציר של הרעיון הזה, אולי אני אפתח אותו בהזדמנות יותר. ואת רוצה... אני, בעקבות הזמנה של הרבה, חשבתי באמת, איפה זה פוגש אותי כמטפלת מהעולם הדינמי, כשהתפיסה הבסיסית שחונכנו בה היא, שבאמת, כמו שאתה אומר, הפגישה היא מרחב פתוח, המטופל מביא מה שעולה מהאסוציאציות שלו, ולכאורה זה הדבר טוב. פרפרזה על המחשבות שלך ללווית, כאילו זה מקום של שפע. המטופל מוזמן לדבר, להביא את עצמו בצורה חופשית וחלוטין. כשאתה אומר, לפעמים הוא יחווה את זה כלא טוב, כי זה דורש ממנו אקטיבי. אולי הוא רוצה דווקא להיות טוב בזה שמישהו יגיד בשבילו. תשאל אותו, הרבה מטופלים מדברים על זה. אבל גם לשיטה הדינמית, אם חושבים על זה, אז זה באמת אשליה שזה פתוח לגמרי. כי ביחד עם הפתיחות הזאת, יש למטפל איזושהי אג'נדה לחפש את הלא מודע, לחפש את הדברים לא ברובד הרציונלי, לא ברובד של הסיפור, ואז הוא יכול לחפש, התנהגויות שלא עולות בקנה אחד עם ההיגיון או מהכוונות, ריטות פה כמובן, או דברים שאומרים דרשם, לא. כך שלמשל, אם המטופל מאחר, או מספר על מחשבות שלו, שלא היה לי חשק לבוא היום, כל מיני דברים מהסוג הזה, יכולים להיות ישר חומר שהמטפל נאחז בו, מתחיל לפתח שיחה, ולפעמים, ואני ככה מספר נגיד בחוויה שלי מהניסיון שלי, שלפעמים נגיד, נראה לי שזה עניין, יש שם משהו מעניין. מתחילה להתפתח שיחה, המטופל משתתף בה. אבל אחרי רבע שעה פתאום הוא מתאר, רגע, אבל בכלל זה לא בכלל על מה שרציתי לדבר, היה לי נושא, רציתי לספר משהו שנורא העסיק אותי. ואז אני אומרת, רגע, אולי החמצתי משהו בזה שמיהרתי לאחז, זה דבר שנראה לי שהנה, יש לי פה תרומה לשים את הזרקור על משהו שהוא לא מבחין בו, אבל בעצם כן הייתה לו, היה לו איזשהו רצון שהוא לא הספיק לבטא. אז במתח הזה זה בעצם איזשהו מתח בין לחפש את המתח בין שני אנשים, מי יכתיב. מתח טוב, אני חושבת. זה מתח גם בין על מה מתרכזים, על המודע, על הלא מודע. איכשהו, איך משחקים, איך עושים את הג'אגלינג, איך בין שני המקומות האלה. כאשר... מה שעוד עלה בכך במחשבה על הגישה הדינמית, אולי גם יותר באופן הקלאסי שלה, שאני לא יודעת אם הרבה אנשים עוד עובדים ככה בצורה הזאת היום, אבל ככה באופן שלמדתי לפני הרבה שנים, שבעצם יש איזה משהו מאוד מאוד נפרד. לכאורה הרצון הוא להיות מאוד בקרבה המטפל והמטופל. אבל המטפל לוקח איזושהי אחריות לחפש את החומר הרלוונטי. בלי שהוא יגיד את זה, דרך הרמזים האלה שבעיניו הם הדברים הלא מודעים, דרך יש גישה שתרגיש יותר את הלחפש איפה המטען הרגשי, מה הנושא שמעלה הכי הרבה רגש, ושהוא בעצם הנושא המרכזי של הפגישה, היום נדבר על זה. אז המטפל הולך עם האג'נדה הזאת, אבל היא לא מדוברת, היא לא גלויה, היא באה לידי ביטוי כאשר הוא נאחז במשהו, הנה,
סוגר את המלטעות על איזה נושא שהוא ראה כיותר אטרקטיבי, כי הוא טעון רגשית, ואז נפתחת איזושהי שיחה על זה, אבל זה באמת, פה ההצעה שלך נראית לי, טוב, אולי דווקא הרבה יותר שיתופית. בוא נשים את זה על השולחן ונראה על מה, מה, מה הנושא שגם אתה רוצה לדבר עליו. לא רק שאתה, כי זה חומר למחשבה. עדיין יש שאלה איך משלבים את זה בתוך טיפול שהוא ככה לוס, שהוא לא, לא מובנה. לא עם איזה כללים מסודרים, לא עם איזה מסגרת של סדר יום, ברמה טכנית. אבל כרעיון של איך עושים פה שיתוף פעולה, בואו נדבר על מה הנושא המרכזי שלנו. זה נראה לי איזה משהו שזה יכול להיות יותר מקרב מאשר כשאשר הדבר הזה שבו המטפל מנסה לדוג את המטופל. באופן הזה של לחפש את, ה... את הדברים שהמטופל מביא בסך הדעת, או בלי להיות עבד. אני לא יודעת כמה זמן כבר, אבל אני מציתי את ה... זה בעצם איזשהו טריגר לחשיבה, שאפשר ככה לפעמים לחשוב עליו, לדון עליו. האמת היא ש... זה היה לי נעים שככה, אני חשבתי שאת תבואי ותתנגדי לקונספט של המניו האסוציאטיבי, אבל אני רוצה, זה היה לי נעים ככה לראות שאת ככה מדברת עם המקום הזה. היו כאן דווקא שני ביטויים שאני רציתי שנשים לב. שדאגת אותם. בדיוק, שדאגתי אותם. ובאמת, מלי אדם בשם איצ'י. איצ'י גויין, מדבר על שהמטופל יש לו תפקיד אחד, הוא מספק את הדאטה, הוא מספק חומר. המטפל הוא זה שעושה עם זה את האינטרפרטציה, את העיבוד, וזה מתחבר לי לזה שבאמת לעיתים קרובות אנחנו כאילו יושבים, מחכים לבשר, כאסוציאציה אחרת, נעמי דיברה אפילו על המלטעות, או על ההרחקה ש... באמת השאלה היא, מהו החומר שכדאי עליו ככה לעשות את הפגישה, היא שאלה מעניינת, ובואו נשמע איך דן מציב את זה. אפשר להמשיך לשאלה? לא, כאן. כי יש כאן סטינג. אוקיי. יש את הכיסא החם. אני אתחיל באיזושהי הערה, עם המשפט האחרון שלך, שאחד הדברים ש... נהוג לחשוב במושגים של CBT זה שבחדר הטיפולים יש שני מומחים. יש את המטופל שמביא את המומחיות על החיים שלו, ובזה המטפל באמת לא מומחה. ויש את המטפל שמביא את המומחיות של הידע שלו. והחיבור שבין שני הדברים יוצר בעצם משהו שהוא יותר ממטפל ומטופל. הוא יוצר משהו שאברמוביץ' למשל, בגישה הטיפולית שלו ביחס לחרדת בריאות, אומר שהוא מציג את עצמו בפני המטופל כמאמן. והוא נותן מטאפורה של מישהו שבא ללמוד טיפים, הוא בא להתאמן אצל איזשהו מדריך, והמדריך אומר לו שככה צריך לעשות כדי להתקדם, ובעצם אם הוא לא עושה את זה בצורה כזאת, אז ההתקדמות שלו תהיה הרבה יותר איטית. אז אין כאן אחד של יודע ולא יודע, אלא שני אנשים שמשתפים פעולה. והנושא הזה של שיתוף פעולה הוא בין מטפל לבין לקוח הוא קריטי. עצם ההצלמת במהות של השיתוף פעולה לא קיים את אותו מדרג קיצוני שקיים בטיפול דינמי של אני יודע ואתה לא יודע. אתה מספר את הנתונים, ואני
לש את הנתונים האלה. אז אני אפילו... בסוגריים אני אגיד שווקטייל ונומי ככה יחד איתי כתבנו דווקא משהו על זה לאנשי ה-CBT ולכנס במרוקו. ווקטייל מבקר לא פחות את אנשי ה-CBT כמו את האנשים הדינמי, שלכולנו יש איזושהי עמדה של אנחנו קצת יודעים יותר. בעולם הדינמי זה כאילו אתה מעלה את האסוציאציות שלך ואנחנו מפרשים לך אותה. בעולם ה-CBT וככה בעיקר אצל הקוגניטיביסטים האדוקים זה כאילו המטופל מעלה את מחשבותיו, המטפל מנתח שם את עיוותי החשיבה, that's the word. אז גם כן יש פה את ה... אני יודע יותר ממך, אתה מעוות, ואני יודע. אבל יש יותר צניעות מלא. אני מרגישה שיש יותר צניעות. אני מרגישה שיש יותר צניעות. אני לא סגור. אני מרגישה שזה... את תקיעה בזה יותר ממני, אני אומרת את זה ככה ממבט ובחוץ ככה. יכול להיות שגם העולם הדינמי פשוט משתנה. העולם הדינמי של היום הוא מאוד אינטרסובייקטיבי, וכאילו הכל יותר בגובה העיניים. אבל בואו נמשיך. טוב, אז המבוא הקצר שלי על איך מתחילה הפגישה ב-CBT בעצם צריכה להתייחס לשתי התחלות שונות של פגישות ב-CBT, וזה אחת מהן זה פגישה באינטק, שהיא גם כן שונה, והשנייה היא שלב העבודה הטיפולית. ובדקות הקרובות אני אתייחס בעיקר לשלב של העבודה הטיפולית השגרתית, השוטפת, אחרי שעשינו רעיון פליטה, אחרי שעשינו ניתוח של שאלונים, שגיבשנו פורמולציה, עשינו, בהחלטנו על איזושהי הבחנה עיקרית ראשונית. אז אני דלג על שלב האינטק, ושיש לי אותו אם תרצו אחר כך אני אגיד עליו כמה מילים, אבל פגישה סטנדרטית ב-CBT מתחילה, הולכת פחות או יותר כך, ואני אתאר דוגמה של טיפול בחרדה מוכללת, והתהליכים עשויים להשתנות בין הפרעה להפרעה, כמו שטיפול בחרדה מוכללת יכול להיות קצת שונה מטיפול בחשיפה ממושכת, ובוודאי שונה מאשר טיפול לא בדיכאון רגיל, אלא בדיכאון כרוני עמיד. אז השאלה איך מתחילה פגישה ב-CBT יכולה לעורר את השאלה האם זה המשפט הראשון, האם זה שני המשפטים הראשונים או המשפטים הראשונים, או 10-15 דקות הראשונות. וטיפול CBT אופייני בעצם מתחיל בסט של איזשהן פעולות שמתייחסות דווקא לדקות הראשונות, ולאו דווקא לשאלה או לשאלותיים הראשונות. אז המבנה הכללי של תחילת טיפול הוא בערך כזה, ואני אומר בערך משום שיכולים להיות שינויים שיכולים לנגוע מנסיבות שונות. אז הפגישה מתחילה בשיחה כללית, איך עבר השבוע. עכשיו, עם השאלה הזאת המחבר בעצם מתחבר לחיים של הלקוח, למה עבר עליו באותו שבוע, וגם על מנת לזהות איזה שהן אפיזודות שיכולות להיות יותר רלוונטיות לבעיה שלו, והאם היא התרחשה ומתי היא התרחשה. עברו 5 דקות. יש לו קצת נומי קצרה. אז בין היתר אגב גם חשוב לברר מתי הבעיה לא התרחשה באותו שבוע. עכשיו, רצוי להתחיל כל פגישה עם מסע ומתן על אג'נדה. כלומר, מה עושים, מה הנושאים, מה הסדר של הנושאים ומה סדר העדיפויות, וכל זה בפגישה של 50-60 דקות. עכשיו, במסגרת האג'נדה, אני כמטפל מציג את הנושא המרכזי של הפגישה, אבל זה לא כמו שזה נשמע, אג'נדה נוקשה, משום שהמטפל מגיע עם איזשהו סדר יום שמתאים לשלב הטיפולי וגם לשלב שבו נמצא המטופל באותו שלב טיפולי. עכשיו מצד שני, אני גם יכול לשאול את המטופל מה הנושאים שהוא היה רוצה להעלות בתוך סדר היום של הפגישה,
האם הוא רוצה להעלות בכלל נושאים ששונים מאלה של המטפל, או להוסיף להם דברים נוספים? אני מדגיש את האג'נדה בגישה התנהגותית קוגניטיבית, משום שהיא חשובה בגלל כמה סיבות. א', בניגוד לדיפוזיות אולי של פגישה דינמית, זה מאפשר לייצר איזשהו מבנה. אנחנו יודעים מה הולך לקרות ומה אנחנו נעשה. דבר שני, אנחנו ממוקדים. יש כיוון מוסכם על מה נדבר, משהו שהזכרנו עליו קודם. עכשיו, האג'נדה משותפת היא חלק אינטגרלי של שיתוף פעולה בין מטפל למטפל, בגלל האופי של הטיפול שיש בה הרבה מאוד שיעורי בית. וכמובן שזה נותן את האלמנט של לתכנן את הזמן, את כל הדברים האלה, איך אנחנו מספיקים את זה, עובדים גם על שעונים. אני קצת מקצר. זה לא גמור. מה? אתה מגיע מראש עם ידיעה שהיום אתה הולך לעבוד על זה ועל זה, ממש, וזה השלב שבו... ממש ככה, כן. ואתה שואל האם יש דברים אחרים שרצית לדבר? אני שואל, א', אנחנו יודעים, תראי, כל הנושא מתחיל מלמה הוא מגיע למפגישה. עכשיו, נכון. ובאופן כללי, כשאני שואל מטופל, מה הנושאים שאתה רוצה, זה בדרך כלל רלוונטי לבעיה שלו. אבל אתה הגעת עם סדר יום. כן. איך ישפיע מה שהוא רוצה, אבל אתה יודע. אני צריך להגיד כאן משהו על הדבר הזה שנקרא פרוטוקול. לכל הפרעה מרכזית יש פרוטוקול. הפרוטוקול הזה בנוי ממודולות של עבודה. כל מודולה מתייחסת לאספקט מסוים של ההפרעה, לעקרונות טיפוליים או לפרוצדורות טיפוליות שאמורים, המטופל אמור לעבור אותם. זה כמו שאיך שאת אמרת קודם לכן, שיש איזשהו 8 שלבים ובכל טיפול יודעים בדיוק מה הולכים לעשות, זה פחות או יותר האג'נדה הטיפולית ב-CBT. בכל מודולה יש אספקט מסוים. אז שמה זה לא פתוח לדיון, אם נעשה את זה או נעשה. כן, אבל שם מביאים נושאים, אני יכול... כשאני אומר, כשהמטופל בא ואומר, מציע נושאים משלו, הוא לא מציע נושאים שהם תלושים לגמרי מהנושא של הפגישה. וגם מה שאנחנו עושים, זה שאנחנו מגייסים את הנושאים שמביא המטופל, או אספקטים שלהם, ומשלבים אותם בתוך העיקרון הטיפולי של אותה פגישה. ככה שזה לא מנותק. אני בעצם לוקח את הדברים שהוא אומר, ואני נותן להם, צובע אותם ברוח העיקרון הטיפולי שמתאים לאותה פגישה. כלומר, יש פה איזה מין תהליך שבעצם סינכרון ביניכם סביב קונטקסט שאתה יוצר אותו. אתה מגדיר את הקונטקסט, וכל הדברים שיעלו הם יהיו בתוך הקונטקסט הזה בעצם. נכון. אבל הוא יכול להביא מה שהוא רוצה, אבל הוא יביא מה שהוא רוצה, הוא יסנן לי, זה כבר הרבה פעמים. כי שוב, כי מראש אתה... הטיפול מוגדר מראש כטיפול בהפרעת נגיד חרדה מסוימת. אוקיי? אז זה כבר מראש מוגדר שעל זה נעבוד. זה הכיוון שלנו. אז יותר מזה, גם דן יהיה בתוך זה בשלב מסוים בטיפול, והכל יתנקז לכדי הסדר יום שהוא מעוניין להעביר אותו באותה פגישה, וכל התכנים שיעלו, אפילו אם הם יהיו יצירתיים, הם כולם יוכנסו לתוך אותה... אני חושב שנוכל לקחת משם את האלמנטים שמתאימים לאותו עיקרון טיפולי שאני רוצה להמחיש. לא נעלה עכשיו דברים שהם פתאום קשורים יותר לדבר מפגישה ושונה, או מזה הפרעה אחרת בכלל, או סתם... לזוגיות, או... שיצבן אותי, כל הדברים האלה. בדיוק. אני מציע שניתן לדן להמשיך, אני רק אגיד שחבויה באמירה של דן, עיקרון מעניין, שזה לא רק בחירת הקונטנט, נניח, אם המטופל מדבר כן על חרדה או על בעיית זוגיות,
אלא דן, כיוון שעכשיו הוא רוצה לדבר איתו נניח על הפחד שלו נניח מלהביע רגשות, או על העיוותי חשיבה, או על אי היכולת לא לחשוב כל הזמן קדימה, אז דן, גם אם הוא ידבר על נושא שאיננו כאילו הופעת החרדה, יכול לזהות שם את הסכמות, את האמונות, זאת אומרת, הוא כן ידע להשתמש בזה לטובת אותו תוכנית טיפולית. בדיוק. ואגב, המטופל, כשאתה אומר, כשנאמר כאן שהוא עלול להביא נושאים אחרים לגמרי, מה שאני עושה בשלב האינטקס, אני אומר לו, איך בעצם בנויה התוכנית הטיפולית? זה משהו שלא אמרתי לכם, אבל אם אני אומר לו, למשל, שאנחנו בהתחלה, הוא יקבל מידע מה זה ההפרעה שממנה הוא יקבל הרבה מאוד פסיכו-הדרכה. אחר כך הוא יקבל את ההסבר על, על מודל העבודה הטיפולי. אחר כך אני אומר לו שאנחנו נעשה איזושהי היררכיה, ואני אלמד אותו מיומנויות חשיבה מסוימות, ואחר כך אנחנו נעשה חשיפה בקליניקה, וחשיפה בדמיון, וחשיפה במציאות. הוא יודע פחות או יותר לאן אנחנו הולכים, ובאופן טבעי הוא מכוון גם את הנושאים שהוא רוצה להביא לתוך הכיוון הזה. השלב הבא בעצם בטיפול זה משוב מהפקידה, מהפגישה הקודמת, וחשוב מאוד, אחרי שבוע בעצם המטופל יכול להסתכל אחרת על הפגישה שהייתה לו בהשוואה לרגע שבו הוא סיים את הפגישה. וזה נותן, מאפשר לו לראות הבדלים בין איך הוא ראה אז את הפגישה, איך הוא רואה את זה היום, ולבדוק את התהליכים שהוא עבר. עכשיו, השלב הבא בפגישה... בתחילה על השלב הבא או שזה סוג אחר של פתיחה? לא, זה כל מיני... זה תת שלבים בפתיחת פגישה. אז זה עדיין חלק מהפתיחה. כן, כל מה שאני אומר זה חלק מהפתיחה, זה לוקח בערך 10 דקות עד רבע שעה. עכשיו, השלב הבא זה בעצם שיעורי בית. ושיעורי בית בעצם הם... בדיקת שיעורי בית. בדיקת שיעורי בית שניתנו בפגישה הקודמת, זה בעצם איזושהי... זה שאלות של מי עושה, מה עושים, מתי עושים, כמה עושים, ואיך עושים אחרי הפגישה הטיפולית. מה ששיעורי בית עושים בעצם זה הם לוקחים את המילה המדוברת שהייתה בתוך הפגישה והופכים אותה למשהו קונקרטי, למשהו שהמטופל עושה אותו אחרי הפגישה, משהו שמאפשר לו לקבל חיזוקים או לבדוק היפותזות שלו, להיחשף לדברים. הרעיון שאנחנו משדרים זה שטיפול ממשיך להתקיים אחרי הפגישה, ולמעשה הטיפול נמשך 7-24 שעות בשבוע, והם איזשהו ביטוי לעזרה העצמית של הלקוח אחרי הפגישה. עכשיו אני מזמין את המטופל להגיב על שיעורי הבית שהוא עשה. זה שלב שבו אפשר להשתמש בטכניקה של פתרון בעיות, איזה בעיות היו, איך אתה חושב שאנחנו יכולים לפתור את הבעיות האלה, איזה בעיות אתה צופה שיהיו, האם זה יסתדר, האם זה לא יסתדר. עכשיו, בכל טיפול יש עבודה עצמית וקריאה עצמית. בכל פרוטוקול יש ספר שנקרא Workbook שהמטופל צריך לקרוא אותו, הוא מקביל, הפרקים שהוא קורא מקבילים למודולות המקצועיות שאני מתכנן כך שיש בינינו סינכרון מלא בין מה אני הולך להגיד לבין מה הוא אמור לדעת מסביב לנושא הזה, ואנחנו מדברים על המושגים האלה, מה הוא הבין, האם יש לו שאלות? אני בעצם עונה כאן על שאלות. במקרים מאוד מאוד מיוחדים, כמו למשל במקרים של דיכאון כרוני עמיד, אני הרבה פעמים מבקש ממטופלים גם לרשום את הסיכום של הפגישה, גם לרשום שיעורי בית, אני מבקש לנו שהוא גם ירשום לי מה הוא למד משיעורי הבית האלה, ודבר נוסף, אני מבקש ממנו גם להקשיב להקלטה, יש מטופלים שאני עושה איתם הקלטה באופן קבוע,
להקשיב להקלטה, אבל הרבה פעמים אומרים לי שדברים שהם חשבו על עצמם, נראו להם פתאום אחרת אחרי שהם הקשיבו להקלטה. הקלטה של כל הפגישה? כן, בדרך כלל של כל הפגישה. איך מצליח לך איתם משיעורי הבית? זה מאוד תלוי. עכשיו, כמעט בכל הפרעה או בכל שלב טיפולי יש איזשהן בעיות מאוד לא אופייניות. כלומר, רוב האנשים מסתדרים מסביב לבעיות הרגילות, אבל בכל שלב טיפולי יש בעיות לא שגרתיות, חריגות, יש תגובות מיוחדות ללקוחות מסוימים, וזה השלב שבו אני אמור לאתר את הדברים האלה וגם להגיב עליהם. ובעצם השלב הזה מתחיל את תחילת הפגישה, בעצם אז מהנקודה הזאת אנחנו מתחילים לעבוד על הטכניקות, על הפרוצדורות הטיפוליות, על המנגנונים שיש מתחת להפרעה, והמטופל עובר לאיזושהי פאזה אחרת בהבנה של ההפרעה, כאשר כמובן לכל הפרעה יש את העקרונות שמאפיינים אותה. זה עובד בצורה מסודרת, אני יודע פחות או יותר מה הולך לקרות בפגישה הזאת. הרעיון הוא להעביר את זה בצורה כזאת שתהיה מאוד, שתדבר ללקוח, שתיקח את כל הדוגמאות שהוא מביא ואני אצליח לשלב אותם בתוך העקרון, בתוך העיקרון הטיפולי הזה. עכשיו, אם אתה תיתן לי עוד דקה אחת, ארנון, אז יש כמה דברים שלא נאמרים בתחילת פגישה, וזה איזשהו משהו שרץ כמו CD בראש של המטופל, וזה העמדה של המטפל ההתנהגותי הקוגניטיבי, ויש ספר שלם של גילברט ולי שמדבר על היחסים הטיפוליים בגישה הקוגניטיבית טיפולית, והם מדברים, מי שמדבר זה הרדי קהיל וברקהם, מדברים... אולי זה כבר מתרחב מעינו לאיך מתחילים פגישה טיפולית, ואנחנו נעשה דיון מיוחד על הנושא היחסים, מי שיהיה גם במרוקו, גילברט ייתן שם סדנה מיוחדת על קומפשן. אני רוצה רק להגיד דבר אחד, שלפעמים, בגלל שלקוח מגיע לפגישה מאוד נסער, מאוד מיואש, מאוד חסר אונים, הוא מתחיל עם זה. ואז קשה להתחיל... אוקיי, זה כן רלוונטי. קשה להתחיל את הפגישה בסדר הזה. ובמובן הזה, הדברים שכחיל והשאר מדברים עליהם, זו אותה יכולת של אמפתיה, של יכולת לנהל מסע ומתן, של לתת תמיכה, הדרכה ו... ולידציה, ועם זה בעצם, מנהלים איזושהי פגישה, ויש הפרעות שכמו למשל בדיכאון, שבהם האיכות האישית והמקצועית של המטפל היא מאוד מאוד חשובה, משום שלא כל מטופל מסוגל למשל בסיטואציה כזאת שהוא מתחיל פגישה, לקבל אמפתיה מהמטופל, גם אם הוא סוער, גם אם הוא נואש, הוא לא מסוגל, הוא לא במצב רגשי שהוא מסוגל לקבל אמפתיה. ומטפל שמנסה לתת אמפתיה לאדם כזה, יכול להוביל אפילו לתוצאה הפוכה. ובמקרה הזה נדרשים מהמטפל כישורים הפוכים לגמרי. כמו למשל, צורך להכיר בכאב ובאי הנוחות של בכלל להיות בתוך הטיפול עצמו. שלא לדבר על זה שצריך לבטא באותם רגעים איך נראה העולם דרך העיניים של המטופל עצמו. זה מאוד אמפתי. זה מאוד אמפתי, כן. לא, יש הבדל בין שיקוף פשוט לבין להגיד איך העולם נראה דרך העיניים של המטופל. זה לא להגיד לו, אני מבין שאתה מאוד כועס.
או אני רואה שאתה מאוד כועס. אני מבין שאתה מאוד כועס, זה לא אמפתי. כן. ממש לא. אוקיי, אז לא ניכנס כרגע לוויכוח, אבל זה פחות או יותר הרעיון שלפעמים אי אפשר להתחיל פגישה במבנה הזה שתיארתי, וצריך להתחיל אותה בצורה שונה לגמרי עם קישורים אחרים. אז באמת קודם כל זה נותן איזשהו הבנה, ועוד כמה דקות. כיוון שנעמי לא הלכה למקום האורתודוקסי הדינמי, אז אולי קשה לראות את הקשת, אבל טיפול רגיל של רובנו הפסיכולוגים יתחיל בשתיקה. וכדי שתבינו את זה, תראו כמה זה, או שיתחיל בשתיקה, או באיזושהי שאלה כזאת מאוד פתוחה של מה נשמע, או שאלת הפתיחה היא שאלה מעניינת, נגענו בה כבר פעם. אז יש פה בהחלט, העמדה שדן מייצג, עמדת ה-CBT, ללא ספק שונה מהפתיחה הדינמית הרגילה, ואולי בפגישה הבאה אני אנסה פחות לייצג יותר את הרעיון של המניו האסוציאטיבי כמשהו שמשלב, כי תחשבו בכל זאת על אותו מטופל, ודן רמז את זה קצת בסוף דבריו, שהוא בא עם הפרעת חרדה ספציפית, הוא לא עולה במעליות. והיום אנחנו מתכננים לעשות לו חשיפה, אחרי שהוא לצורך העניין כבר למד, אם אנחנו עובדים עם טכניקות רגיעה, הוא למד כבר להרגיע את עצמו, ואנחנו עושים נניח דמיון של מעלית בדמיון. ואנחנו כבר, מטפל כבר מכין לעצמו את הסצנה של המעלית, ויש התרגשות לקראת זה, אבל מה לעשות, המטופל הגיע והוא נורא רב עם אשתו באותו יום. אז אל תביא את זה, כאילו המטופל יביא את זה ונגיד לו, נשמע, זה לא העניין, לא כשזה באנו. או לחילופין, הוא לא יביא, אנחנו, אבל נראה שהוא סוער כולו. אז זאת דילמה שאני חושב שהיא לא פשוטה, והרעיון שלי של המניו אסוציאטיבי כן מנסה לאפשר להכניס תכנים שהם כאילו לא במסגרת האג'נדה של הטיפול הקוגניטיבי. אבל אני חושבת שגם בטיפול הקוגניטיבי האמיתי, כשאתה רואה דברים חריגים, אבל בסופו של דבר אתה מטפל, וגם אם באת עם אג'נדה, וגם הרי המטופל גם יודע מראש מה היא אג'נדה, והוא יודע שבפעם הבאה אנחנו נעשה דמיון מודרך על מעלית, אבל אתה כאיש טיפול, אתה באמת צריך לראות איפה נמצא המטופל, ותמיד להיות איזה, כאילו... אחד המודרכים שלי, אני מבין, אחד המודרכים שלי, פסיכולוג די בכיר, אבל ככה המודרך הוא היה ב-CBT, והוא מספר לי על טיפול בחשיפה עם מטופלת אובססיבית, והוא מספר לי ככה, הוא פסע, הוא ככה אומר, היא דילגה על פגישה אחת כי הייתה לה הפלה. ואני מנסה לראות, אוקיי, והאם זה דובר על זה בטיפול? לא, זה לא קשור באובססיה. אז את צודקת שמטפלים טובים בדרך כלל כן מקשובים, אבל אני כן רוצה לסמן שלפעמים אנחנו עשויים להפסיד תכנים מאוד חשובים, כי אנחנו מועסקים באג'נדה שלנו. אגב, בעניין זה, אחד הדברים שאני למדתי מהמדריך הראשון שלי, זה לא לראות את ההפרעה בלבד, אלא לראות את האדם, גם את הקונטקסט שבו הוא חי. אי אפשר להגיד, אני מטפל רק בהפרעה, ולא רואה אספקטים אחרים, מעגלים אחרים בחיים שלך. איך אתה עובד, איך אתה נתמה, מה קורה במשפחה, מה קורה עם חברים שלך, וזה דברים אחרים שהם חלק ממנו. אז באמת אי אפשר רק לראות הפרעה, כי אחרת אנחנו מפספסים הרבה מאוד חלקים. אנחנו לא רואים רק את ההפרעה, אנחנו רואים גם את המופרעה. יפה, with this happy note, אנחנו נעצור את החלק הזה. אבל בואו נראה אם ככה יש עוד מחשבות, או אולי ככה מישהו מכם רוצה להגיד.